שלום לכולם, כאן שלומי קינן. לפני שממשיכים, זכרו לעשות סאבסקרייב לערוץ וללחוץ על נוטיפיקיישנס, זה עוזר לקידום הערוץ וכך גם תוכלו לדעת מתי אני מעלה תכנים חדשים. זה קורה כל שבוע, שבועיים בערך. כמו כן, אנא עשו לייק לסרטון בו אתם צופים עכשיו, זה מסייע מאוד לאלגוריתם של יוטיוב להפיץ את התכנים האלה הלאה לעוד אנשים שמעוניינים ואוהבים לראות את זה. לינק לתמיכה בערוץ, קישורים לפודקאסט קלאסי קינן, לקבוצות הרלוונטיות בפייסבוק, וגם מומלץ במיוחד הקורסים הדיגיטליים, נמצאים למטה בתיאור של הסרטון. בקיצור, עשו סאבסקרייב, עשו לייק ותמכו בערוץ באמצעות הקישורים בתיאור של הסרטון למטה ביוטיוב. המשך צפייה מהנה. והיום אנחנו במפגש שני בסדרה החורפית על שוברט. אני חושב ששוברט מאוד מתאים גם למזג האוויר, וגם במידה רבה להלך הרוח. זה מלחין שבאמת אפשר וטוב ונעים לשמוע אותו בתקופות מהסוג הזה. מטבע הדברים הוא מעורר הרבה פעמים גם נחמה. באנו מהמלחינים האלה, שוברט הוא באמת כזה. אז בפעם הקודמת דיברנו על שירים ובעיקר על מוזיקה קאמרית, ואני רוצה להמשיך בקו הזה של שירים מול מוזיקה קאמרית. נשמע היום שני שירים, והרבה מוזיקה קאמרית יפהפייה, ועוד נמשיך במסגרת הזאת גם בכמה מפגשים נוספים. השיר הראשון שאני רוצה להשמיע זה אחד מהחינניים, מקביל אולי לדג השמך. זה לא דג השמך, זה שיר על שושנת הפרא. אבל גם שיר מקסים, ושמענו גברים שרים, גם נשים שרות שוברט. זמרות שרות שוברט נהדר, הרי זה לא חייב להיות דווקא גבר ששר את השירים האלה, זה לא כתוב דווקא לגבר. יש שירים אפילו שכתובים מנקודת ראות נשית, לאו דווקא זה ספציפית, אבל בחרתי אישה שרה פעם, אחד מהשירים המלבבים של שוברט. יש הרבה כאלה, עוד אחד מהם, יפה, בואו נשמע. נראה את המילים? זאת רנה פלמינג. ורק להראות עוד פעם את ההקלטה של הזמרת הנפלאה ששמענו, במקרה הזה רנה פלמינג, זו ההקלטה הזאת. מאוד מומלץ בכלל, אוסף הלידר שהיא בחרה לשיר כאן הוא אוסף נהדר, ומומלץ לשמוע את זה גם בקולות נשיים, בטח שבקול שלה וקולות אחרים. אבל ברור משיר כזה, ושמענו בפעם הקודמת את דג השמך, אגב, הטקסט פה הוא גם של גתה, בפעם הקודמת שמענו שיר אחר עם טקסט של גתה, את שר היער, אז כן, שוברט הלחין את האילנות הגבוהים האלה, באמת. ושמענו גם בפעם הקודמת את שוברט מהקל יחסית. אפשר להבין משירים מהסוג הזה, כמו דג השמך, כמו חמישייה דג השמך, אבל בעיקר השירים האלה, שהוא היה באמת מלחין שמאוד אופנתי בתור מלחין של שירים קלים יחסית, שהתאימו לשוברטיאדות, שהתאימו לאירועים החברתיים הנעימים האלה. המוזיקה הזאת היא לא כבדה או קשה, למרות שוודאי שהיא
שוברט הוא מלחין עמוק, אפילו כאן, אפשר לשמוע את זה, אם מנתחים מוזיקלית את השיר, אבל זו לא הנקודה, העומק מהסוג הזה. המוזיקה הזאת היא נשמעת קלה, ושוברט הוא באמת מהגאונים במוזיקה שיכולים היו, ולא משנה מה היה מצבו הנפשי, באמת, עד כמה הוא סבל, ואנחנו תכף נראה כשאנחנו ניכנס לעובי הקורה של המוות והעלמה, עד כמה שוברט עצמו סבל. זה לא הפריע לו להלחין דברים שנשמעים קלים מאוד ולא קשורים בכלל לסבל. שנת חייו של שוברט, שהיום אנחנו נשמע את עיקר היצירות ממנה, זה 1824. זה 3 שנים לפני מותו, אבל זו שנה מאוד קשה, שבה הוא ידע, הוא אושפז בבית חולים לפני זה, ידע שהוא עתיד למות, וזו השנה כנראה הכי קשה בחייו, ואנחנו נראה גם את המכתבים שהוא כתב, את ציטוטים מהם. ובאותה שנה הוא כתב גם את העלמה והמוות, גם רביעיית מיתרים אחת לפניה, אבל גם יצירה שבפעם הקודמת אפילו ביקשו שאני אשמיע, כשדיברתי על המוזיקה הקאמרית של שוברט, היו כמה וקל שאמרו, בואו נשמע גם את זה. וזה רעיון נהדר, למה לא? בואו נשמע גם את האוקטט, את השמיניה. יצירה נהדרת של שוברט, אבל באמת מאותה תקופה מאוחרת בחייו, שהאיש סובל מאוד, ומלחין את האוקטט. אז יצירה מוזמנת, אנחנו צריכים לזכור גם הרבה פעמים אצל שוברט, יש את ההפרדה, ההבחנה המעניינת, שהיצירות המוזמנות, כמו דג השמך למשל, החמישייה ששמענו בפעם הקודמת, זה יצירה שהוזמנה. ולכן שוברט התאמץ לכתוב יצירה שאולי אפשר להגדיר אותה כמסברת את האוזן ולא קשה במיוחד, משהו כמו חמישייה דג השמך באמת. אז אותו דבר כאן, זו יצירה שמסברת את האוזן ולא קשה במיוחד, זו לא עושה אותה לרגע לא מעמיקה, זה דברים שמוצרט היה יודע לעשות, דברים נהדרים של מוצרט גם. אז גם שוברט עושה את ההפרדה הזאת, היצירה הזאת היא גם, היא מהשנה מ-1824, זה השנה של המוות והעלמה, שתכף אנחנו נשמע אחר כך. ותשמעו איזה מקסים האוקטט הזה. עכשיו גם זה וגם הפרק המפורסם מהמוות והעלמה כתובים בצורה ששוברט מאוד אוהב, מהצורות האלה שהוא לוקח בעיקר מבטהובן, יש גם את צורת הסונטה ואת הנושא ווריאציות, שגם שוברט, הרבה מאוד דברים שמענו גם בפעם הקודמת ונשמע גם עכשיו, נושא ווריאציות, התמה של אותו אוקטט, שגם כתוב בטהובני, הדגם של שוברט פה הוא ממש באופן מאוד מאוד בולט הספטט של בטהובן, השביעה של בטהובן, זה הדוגמה של שוברט כאן, בשמינייה שלו, פרק כל כך מלבב, האנדנטה מתוכה, בואו נאזין, ואני אסביר נושא, ואז כל וריאציה, אני אגיד הנה וריאציה. אני גם אראה איזה הקלטה אנחנו שומעים. אז כן, תמה נהדרת, פשוט נושא נהדר, שעוד מעט שוברט יחגוג עליו בסדרה נפלאה של וריאציות. מזמין העבודה היה נגן הקלרנית, נגן קלרנית כנראה מצוין וחשוב, בשם טרויר. סליחה. הוא הזמין את זה להרכב כלים ספציפי של שמיניה, שכנראה הוא היה מנהל של אנסמבל, של שמיניה שכזאת, וביקש משוברט להלחין את האוקטט הזה. אנחנו בתוך הווריאציה הראשונה. כמה זה יפה. ואז זה בדיוק כמו שזה נשמע. הארכידוקס, רודולף, אותו המעסיק של טרויר, היצירה הזאת פשוט יועדה לנשף בחצרו של הארכידוקס. השמיניה כתובה להרכב כלים
שהוא זהה לגמרי לשביעייה של בטהובן, פלוס כינור אחד נוסף. קלרינט, בסון, קרן, 2 כינורות, ויולה, צ'לו וקונטרבס. השביעייה של בטהובן זה אותו דבר, פחות 1 הכינורות. והנה עוד וריאציה. וריאציה שנייה. וכל פעם שוברט משכיל לתת לכלי אחר, להיות הכלי המוביל באותן הווריאציות או לשילובי כלים שונים. זה בנוי באמת מאוד בטהובני מהבחינה הזאת. שוברט פה לוקח דוגמת מבטהובן כמו שהוא לוקח בכל כך הרבה יצירות. הרי שוברט הוא בעצם ממשיך דרכו האמיתי של בטהובן, אם לא היה נפטר בעצמו כל כך צעיר, 1.5 שנה אחרי בטהובן. ויצירה כמו זו יצירה גם שידעו מה מזמינים משוברט, הוא כבר הצליח לקנות לעצמו שם מסוים. למרות שבשלב הזה ועד סוף חייו בעצם הוא היה אני מרוד. זה שהזמינו ממנו יצירות כאלה, ואנחנו נשמע עוד אחת אחר כך לקראת הסוף, אני לא רוצה לעשות ספוילרים, עוד אחת מהאהובות ביותר שיש, היא יצירה גם, שהיא יצירה שהוזמנה משוברט על ידי נגן ספציפי. מראות שהוא התחיל להיות מוערך. ובאמת הזיכרון ההיסטורי שלנו על שוברט כמת אני מרוד, חסר קול ולא מוערך, הוא היה על סף הפריצה הגדולה כנראה. השירים שלו כבר היו מאוד מאוד אהובים, והיצירות התחילו להיות מוזמנות. אבל בשנה הזאת, השלב השלישי של מחלת האגבת התחילה להתפרץ אצלו. הוא היה חולה לגמרי, ובכלל לא יאומן שהצליח להלחין, ועוד יצירה כזאת. וריאציה נוספת. וברור, נכנסים לווריאציה הבאה. זה שחשבו על שוברט שהוא ממשיך דרכו של בטהובן,
גם די ניכר מההזמנה הספציפית של אותה עבודה. טויר ממש ביקש, זה רשום, יש לנו את הזמנת העבודה. הוא ביקש יצירה שדומה לספטט של בטהובן. והוא ביקש את זה, הזמין את זה משוברט. שוברט היה אחד מנושאי הארון של בטהובן בלוויה של בטהובן. אנחנו נכנסים עכשיו מיד לווריאציה הבאה. ובאמת בחייו הקצרים מאוד של שוברט הוא בדיעבד אחד מהמוזיקאים, אחד מהמלחינים הכי משפיעים בכלל בהיסטוריה של המוזיקה. הלינאז' של שוברט הוא לינאז' מאוד מאוד חשוב. מבטהובן דרך שוברט שרשרת ההשפעה מסתעפת גם משם עם חשיבות עצומה של שוברט. אנחנו עוד נדבר גם על יצירות נוספות שלו, הסימפוניות, התשיעית ודאי, שהיא יצירה מאוד חשובה ומאוד מכוננת. השמינית עם הסיפור המוזר שלה, של הבלתי גמורה, של יצירה משפיעה מאוד הרבה אחרי זמנה, שהיא התגלתה ובוצעה מחדש. אבל ודאי שומעים ביצירות האלה איזה תלמיד טוב הוא היה של בטהובן. עד כדי כך שזו בקשה ספציפית, תלחין לנו משהו דומה לספטט של בטהובן. וזה באמת די דומה. אותו עניין של נושא ווריאציות בפרק האנדנטה. סליחה. והנה אנחנו מגיעים לווריאציה האחרונה, או הלפני האחרונה, תלוי איך אנחנו מתייחסים לסיום. מקסים, כל כך מקסים. והווריאציה האחרונה, שהיא גם הסיום. זה נשמע באמת כמו קודה. ואת זה הלחין שוברט, את היצירה הנעימה הזאת, יצירה נהדרת שבאמת עד היום מנגנים אותה המון, והיא הצליחה גם מאוד באותו נשף, ומאז ניגנו אותה בווינה. את אותה שמיניה יפה ומסברת את האוזן, הוא לא כתב בתקופה בגיל 21 כמו את חמישיית דג השמש. את זה הוא הלחין בשנה כנראה הקשה ביותר בחייו. שהוא חולה באגבת, אני מרוד, גר אצל חברים כי אין לו איפה לגור בכלל, ומלחין את היצירות האלה.
איך בכלל אפשר? אבל כן, שוברט הוא, גם האספקט שלו, לא רק זה שהוא הצליח להלחין משהו במצב רוח כזה, כשמצבו האישי היה הפוך לגמרי. שוברט הוא מדהים. אבל באמת, מצבו האישי כן ניכר ביצירות שלא הוזמנו, אלא ביצירות שהוא הלחין באמת בתור פשוט האומן הסובל שהוא באמת היה. העלמה והמוות, המוות והעלמה זה אחת מהיצירות הקאמריות, אני חושב, הכי נחשבות והכי מנוגנות שיש, והיא מבוססת על שיר. היצירה, העלמה הרביעייה, היא בדיוק מאותה השנה של האוקטט הזה ששמענו עכשיו, והקונטרסט, הניגוד הוא לא יאמן בין שתי היצירות, אנחנו תכף נשמע. אבל זה לא מתחיל מכאן, כי שוברט מתבסס בעצם על שיר, הרביעייה מכונה המוות והעלמה, בגלל ששוברט מתבסס ספציפית על מוטיב מתוך שיר שלו, אבל שיר ישן, שיר שלו מגיל 19, שנקרא המוות והעלמה. את השיר הוא הלחין באמת, כשהוא עצמו, זה לא היה עניין אישי, זה היה באמת, הוא לא חשב על המוות של עצמו בזמן שהוא הלחין את השיר, אבל ודאי שהוא נזכר בו, אחרי אותה התפרצות של מחלת האגבת, שבגללה הוא הושפז וכבר חשב שהוא עתיד למות באותה השנה, החזיק מעמד עוד 3 שנים, אבל את השיר הוא הלחין הרבה לפני כן, ונזכר בו אחר כך. אז בואו נחזור רגע אחורה, ל-1817, ונשמע את השיר. ואת זה אני אשמיע באמת בהקלטה שיונה אוהב. אמרנו פישר דיסקו ומור. אז בואו נשמע את השיר, השיר קצר באמת, ואז נשמע מה שוברט עשה ממנו בתוך הרביעייה. אז זו ההקלטה שאנחנו שומעים, אני אראה גם את המילים. Vorüber, geh wilder Knochenmann, ich bin noch jung, geh lieber und rühre mich nicht an, und rühre mich nicht an. אז זה השיר, ושוב, זה שיר משוברט הצעיר, אחד מעוד רשימה מאוד מאוד ארוכה, של אמרנו, הלחין 630 שירים בחייו הקצרים. אבל ב-1824, השיר הזה, כנראה אצל שוברט עצמו, תפס מקום מאוד חשוב. שוברט כתב לחבר שלו את הטקסט המפורסם הבא, אני אקריא לכם אותו, הוא כותב על עצמו, ב-1824, Think of a man whose health can never be restored, and who from sheer despair makes matters worse instead of better. Think, I say, of a man whose brightest hopes have come to nothing, to whom love and friendships are but torture, and whose enthusiasm for the beautiful
is fast vanishing. And ask yourself if such a man is not truly unhappy. כך הרגיש שוברט. כשניגש לכתוב את רביעיית המיתרים, את המוות והעלמה. אז אפשר להבין שהשיר הישן הזה שלו, ישן יחסית, נתן לו השראה בשביל הרביעייה. כל הרביעייה בעצם היא בהשראת השיר, אבל ההשראה הישירה היא בפרק השקט שלה, באנדנטה. והשראה ישירה, הכוונה לציטוטים ישירים. בואו נזכר, הפיגורציה של הפסנתר בשיר ששמענו היא נשמעת ככה. והפרק האנדנטה, הפרק השני של הרביעייה, מתחיל ככה. זה אומנם לא באותו סולם, זה בטרנספוזיציה, אבל ברור שזה אותו הלחן. וזה בעצם הנושא, ששוב אמרנו, נושא ווריאציות, זו צורה ששוברט מאוד אוהב, בעקבותיהם של בטהובן ומוצרט והיידן, אבל שוברט מאוד אוהב גם את צורת הנושא והווריאציות, אז הפרק הזה, הפרק המסיבי הזה, הוא גם נושא וחמש וריאציות נהדרות. כל היצירה, יצירה ענקית ומסיבית, באמת יצירה קאמרית מאוד מאוד רחבה וגדולה. אנחנו נשמע היום רק את הפרק השני, ממליץ לכולם באמת, לאוהבי שוברט ואוהבי מוזיקה בכלל, לרוץ ולשמוע את היצירה הזאת במלוא מתחילתה ועד סופה, ברוח הזאת, העלמה והמוות, אמנם לא קלה, אבל כמה שהיא חזקה. אז בואו נשמע, הנושא באמת מתחיל, אנחנו כבר מכירים את הנושא מהשיר, אנחנו נשמע אותו שוב עכשיו מוצג בהתחלה של הרביעייה, ואז אנחנו נשמע את 5 הווריאציות. אני אציין כל פעם שיש לנו וריאציה אחרת, אבל אני לא אפריע למוזיקה יותר מדי. אני אראה גם איזה הקלטה אנחנו שומעים. המוות והעלמה, פרק שני, אנדנטה. תמה. אז לא נוגע לשאלתך, זה לא באותו סולם. בשיר כבר הייתה לנו כאן שירה, אחרי הפתיחה של הפסנתר, יש לנו שירה על משהו אחר. וריאציה ראשונה, שמענו, יש ממש הפסקה, ואז אנחנו נכנסים לווריאציה על הנושא. כל הווריאציות הן נפלאות. ושוברט כאן מנצל באמת את רביעיית המיתרים על כל המצלולים שניתן להפיק ממנה. הרביעיות המאוחרות האלה של שוברט באו אחרי הפסקה ארוכה מהלחנה של רביעיות. הוא נכנס חזרה לז'אנר הזה בצורה הרבה יותר רצינית באמת בתקופה הזאת. הרביעייה ה-13 נכתבה בסך הכל חודש לפני זאת. רוזמונדה היא גם מאוד מפורסמת, גם היא מבוססת על נושא מזינגשפיל, נושא ממחזמר שלא צלח, מאופרה שלא צלחה.
אבל גם זה אומר משהו לגבי, מבחינתו הייתה לזה משמעות לצורת הרביעייה כמו שהוא מלחין אותה כאן, והוא כתב על זה גם, וביצירות האלה, ברביעיות המאוחרות, הוא גילה בתוך הסוגה עומק שהוא לא ידע עליו קודם. וזה באמת מורגש שהרביעיות המוקדמות של שוברט לא נשמעות כאלה בכלל. יצירות באמת קלות יחסית, כמו המוזיקה הקאמרית האחרת שלו. וכאן, ברביעיות המאוחרות, הוא באמת כמו שבטהובן, ברביעיות המיתרים שלו, שוברט מעמיק מאוד מאוד ברביעיות המאוחרות שלו. זה סוגה שהוא בחר להעמיק בה. ושומעים את זה. כל וריאציה ווריאציה יותר מדהימה פה מרעותה. ועוד מגיעה הווריאציה השלישית. אנחנו שומעים הפרדה מאוד בולטת בין הווריאציות, המבנה ברור והווריאציות נפלאות כל אחת. והדרמה פה היא באמת חזקה מאוד, בטח שבווריאציה הזאת וגם באלה ששמענו קודם. כשתאזינו לחמישייה במלואה, אתם תרגישו שהיא כולה יצירה מאוד מאוד דרמטית, עם הרבה מאוד עליות וירידות דינמיות והפסקות מהסוג הזה. ויש אפילו שטוענים שהיצירה היא יצירה תוכניתית, שהיא מדברת בפירוש על המוות, שהיא מתארת את זה, גם הפרקים האחרים שלה. ויש שטוענים שהיצירה היא באמת יצירה מוזיקלית אבסטרקטית. כך או כך, ודאי שהיא מלאת רגש. זה כן, וברור שהפרק הזה מבוסס באמת על שיר שכותרתו המוות והעלמה, אז זה בהחלט היה מה שהעסיק כאן את שוברט.
איך שוברט לקה באגבת? זה גם שאלה שהעסיקה הרבה חוקרים. אומרים שהיה חי חיי הוללות, שאותם שוברטיאדות היו הרבה פעמים גם שמות קוד לדברים אחרים. חושבים שהיה דו-מיני, אולי היה הומוסקסואל, באמת שאנחנו לא יודעים בדיוק. אבל כך או כך, אורח החיים שלו ודאי שלא היה בריא במיוחד. הוא ממש גילם את דמות האומן הרומנטי הסובל, שעושה את האומנות שלו ולא מצליח להרוויח ממנה כסף. שוברט הוא ממש המגלם של הדמות הזאת. והמוזיקה הזאת שהוא הלחין, הרביעיות המאוחרות, היצירות המאוחרות לפסנתר, באמת נפטר בסך הכל בגיל 32. סיפור עצוב עצוב. בווריאציה החמישית והאחרונה שגם סוגרת את הקטע בסוג של קודה. שימו לב איך אנחנו במהלך כל הפרק הארוך הזה, כמעט רבע שעה, ו5 וריאציות על אותו נושא של ארמן המוות מהשיר, וכמה שזה חזק. המוות והעלמה של שוברט, פרק השני, וכל הרביעייה בהחלט ראויה להאזנה, יצירה כל כך יפה, באמת מהיצירות הקאמריות המרכזיות בכלל, ברפרטואר הקאמרי העולמי, המוות והעלמה של שוברט, ואמרנו באותה שנה, בצורה לא תאמן, גם האוקטט, וגם עוד יצירה
נהדרת, מוזמנת, משוברט, שנשכחה לזמן די ארוך ונתגלתה מחדש. הסיבות הן בעיקר בגלל הכלי שמנגן אותה, הארפג'יונה, שאם לא שמעתם עליו זה לא מוזר, כי אין כל כך כלי כזה, היה. ערן זילברברג, נגן קונטרבאס, חבר שלי נמצא כאן. ערן, אתה יכול להגיד שלום ושנראה אותך? אהלן ערן. אז ערן זילברברג, אם אתם, חלקכם אולי זוכרים אותו, הוא ניגן לנו בס כשעשינו את היסה, את השיר העגלונים הרומני שביצענו, אז ערן ניגן את הבס וגם שר איתי ביחד את הקול הראשון. אז זהו, וערן הוא בסיסט וקונטרבסיסט, וסיפרתי לו שאני הולך לדבר על שוברט ועל הארפג'יונה, אז כן, בואו תמשיך מכאן ערן. הארפג'יונה זה סונטה מופלאה, אולי אחת הסונטות הכי יפות והכי מלודיות, אם אפשר לקרוא לזה ככה, ברפרטואר הקלאסי, והיא נכתבה לכלי שנקרא ארפג'יונה. אני אראה אותו רגע, כן, יש לי תמונה, כן. כך זה נראה, כלי מוזר מאוד, כן. עד כמה שאני הבנתי, מה שקרה בשלהי, מה שנקרא בתחילת המאה, מתי ששוברט היה פעיל, אז הגיטרה הספרדית, הקלאסית, נחצה חזק מאוד לאופנה. והיה מין כזה רצון לבנות כלי שישלב בין צ'לו, שמנוגן עם קשת, לבין גיטרה ספרדית שמנוגנת בפריטה. באצבעות יש לה יותר מיתרים, יש לה 6 מיתרים, יש לה סריגים, שזה דבר שלא קיים בכלי קשת. אנחנו רואים את זה פה ממש. הנה, 6 מיתרים וסריגים, שזה מאוד משונה, זה מאוד מוזר, כן. היה באופנה איזה חודשיים, 3, איפשהו בשנת 1800 ומשהו, וזהו, נעלם למשך שנים. רק עכשיו, לאחרונה, בוני כלים שחזרו אותו, גם הכלים האלה הם נדירים מאוד, אין הרבה כאלה בעולם. בונים את זה רק בשביל לנגן את הסונטה הזאת. בעיקרון זה פשוט הדבר הכי יפה שנכתב לדבר הזה, אולי הדבר היחיד שנכתב לדבר הזה. כן, הזמין את זה משוברט, באמת נגן שניגן על אותה ארפג'יונה, היה וירטואוז על הכלי. הוא היה צ'לן שחילטר על ארפג'יונה, כי זה בדיוק נכנס כי זה היה אופנתי לאיזה כמה שנים, זה היה פאב, נכון. אז אתה כקונטרבסיסט מנגן את זה, נכון? זה הקשר. למה אני פה? הארפג'יונה נכתבה לארפג'יונה, לכלי ארפג'יונה, אבל הכלי ארפג'יונה נכחד, הסונטה ממש לא נכחדה, את הסונטה היפהפייה הזאת מיד אימצו נגני צ'לו, ונגני ויולה, ואני מכיר אפילו ביצועים של כינור. יש לחליל גם אפילו. יכול להיות, כן. עשו לזה עיבודים לכל כלי שיעלה. זה פשוט סונטה נפלאה, זה מנגינות כל כך יפות, זה סונטה אחת היפות בהיסטוריה. על נגני קונטרבאס זה תופס מקום מיוחד, הסונטה הזאת, כי לנגני קונטרבאס, הנה אני מספר מניסיון אישי, הסונטה הזאת היא מה שנקרא הפיניקל, כאילו, אם אתה קונטרבסיסט רציני שגם מעיז לנגן סולו לפעמים, אז הסונטה הזאת זה הדבר הכי קשה לנגינה והכי יפה לנגינה, והכי, כאילו אם אתה מנגן את זה ואתה מנגן קונטרבאס, אתה מנגן את הארפג'יוני בעיבוד שלה לקונטרבאס, מה שנקרא שיחקת אותה, אתה בינלאומי, אתה מקצוען. כן, בדיוק. אז זהו. נהדר. ואני חייב להתוודות שאני התחלתי ללמוד, אני ניגעתי הרבה יצירות קלאסיות, סולו וכאלה, והארפג'יוני באמת היא קשה, ניסיתי להתחיל ללמוד אותה, ולא סיימתי עד עצם היום הזה. תראה, זה באמת לא כתוב לקונטרבאס, אני מתאר לעצמי שזה די מופרע לנגן את זה עם הרווחים על הכלי הזה, מתאר לעצמי. זה כתוב למוד, כן. כל יצירה בעיבוד לקונטרבאס זה מאוד מאתגר. חוץ ממה שנכתב לקונטרבאס, שהתחשבו בכלי. קורסביצקי, זה כן. אבל הארפג'יונה במיוחד, הארפג'יונה זה רמה גבוהה מאוד, גם של טכניקה, כמובן של רמת ביצוע, מה שנקרא, אתה צריך להיות, איך נקרא לזה, מבצע טוב, כאילו מבצע משכנע, בשביל לנגן את הסונטה הזאת. אז אולי יום אחד עוד נזכה לשמוע אותך מנגן את הארפג'יונה, זה נהדר. אמן, הלוואי. אז בואו נשמע אנחנו, בואו נאזין אנחנו לארפג'יונה, יצירה נהדרת. כן, את הפרק הראשון מתוכה המפורסם, הנהדר, זה כתוב בצורת סונטה, אני אגיד איזה חלקים אנחנו שומעים כשנשמע אותם, יש לנו נושא ראשון, נושא שני, ראקספוזיציה, פיתוח, רקפיטולציה, בדיוק לפי הצורה הקלאסית כמו שצריך, סונטה נהדרת,
מדהים מאותה השנה של המוות והעלמה. אנחנו שומעים את תורו, וקוריה, ביצוע נהדר. תודה רבה, ערן. תודה. ההקלטה שאנחנו שומעים היא כמובן על צ'לו. צ'לו זה הכלי שהכי מקובל לנגן את זה איתו. יש הכי הרבה הקלטות ליצירה הזאת עם צ'לו, אבל כמו שערן ציין, יש גם לקונטרבאס ויש גם לוויולה ויש אפילו לכינור וחליל. אז זו הייתה קבוצת הנושא הראשון, ונושא שני. נהדר. שוברט כל כך שוברטי, כל כך נפלא. כל כך שירי. וראה-אקספוזיציה, אנחנו חוזרים שוב לנושא הראשון הנפלא. כל כך יפה. איילה כותבת, אני ניגנתי את זה עם כנר. אוי, נהדר איילה, אני מקווה שיצא, תוכלי לנגן את זה עם ערן, עם קונטרבאס. זה יהיה נהדר, אני אקליט את זה דרך זום. זה נפלא. איזה כיף לך שניגנת את זה. לקח ליצירה הרבה מאוד זמן להתפרסם. היצירה הזאת ראתה אור בעצם רק בשנות ה-70 של המאה ה-19. 50 שנה אחרי שהיא הולחנה. זה הרבה אחרי ששוברט כבר הפך להיות באמת להיט. חיפשו בנרות את כל היצירות של שוברט אחרי מותו. היה ממש אופנה בווינה, חלק מההיסטוריה של הסימפוניה הבלתי גמורה, שגם אותה מצאו ככה, שפשוט חיפשו כל בדל שמגרה של דף ששוברט כתב אחרי מותו. אז בסופו של דבר, הדפיסו גם את הארפג'יונה, למרות שהכלי כבר לא היה קיים. הדפיסו את זה פשוט בגרסת הארפג'יונה. ומכאן, בשנות ה-70 של המאה ה-19, התחילו גרסאות לכלים אחרים. נושא שני.
יש הקלטות גם עם הארפג'יוניה, עם הכלי המקורי, וזה נמצא, אפשר למצוא את זה גם ביוטיוב, יש גם איזה אחד כזאת בספוטיפיי, אפשר למצוא את זה, זה מעניין להאזנה, למרות שאני מעדיף את זה עם אחד מהכלים האלה, ודאי שעם צ'לו או קונטרבאס. חלק פיתוח, גם כל כך יפה. וכאן שוברט מעביר אותנו צורה מאוד מאוד יפה חזרה לרקפיטולציה, לנושא הראשון. מדהים ביופיו. זה תכף מגיע, תכף נשמע את זה. הגענו. אוי, זה יפה. והגענו גם לנושא השני ברקפיטולציה. אז זהו, באותה שנה שוברט גם הלחין מחזור שירים נהדר, את התוכנת היפה שלו, שאולי אנחנו נדבר על חלקים ממנו באחת המפגשים הקרובים על שוברט. אבל יש עוד המון מוזיקה קאמרית נפלאה של שוברט שאפשר לדבר עליה במשך שבועות ושבועות, ומפגשים על מפגשים. יש עוד המון שירים נפלאים של שוברט שגם עליהם אפשר לדבר, ואני חושב שאני אעשה בקרוב אולי מפגש על מסע החורף, על וינטרייז, זה יכול להיות נהדר. מתאים גם למזג האוויר ולמצב הרוח. אבל גם המוזיקה הקאמרית הזאת כל כך יפה. והגענו לקודה.
ג'ונל, פרק ראשון. תודה רבה לכם. לפני שנפרדים, תנו לי לספר לכם על הקורסים הדיגיטליים שנמצאים כבר ברשת. קלאסי קינן, הקורסים הדיגיטליים של שלומי קינן. הקורסים מיועדים לחובבי מוזיקה מעמיקים שרוצים לדעת יותר. המפגשים מועברים בלשון בהירה וקלה, בלי צורך בקריאת תווים או השכלה מוזיקלית. השיעורים כוללים גם המלצות על ביצועים והקלטות של היצירות. בכל קורס יש שיעור פתוח אחד לצפייה ללא תשלום, מה שאומר שזה שווה, אפילו אם אתם לא רוצים לשלם עליהם, יהיה לכם שם תוכן לראות בחינם. הקורסים שכבר יש, באך, מוזיקה מגן העדן. עמדאוס, המוזיקה האלוהית של מוצרט. מבוא למוזיקה של ריכרד וגנר. בטהובן, העוצמה והיופי. וחדש, מאלר, המשורר הסימפוני. כל אחד מהקורסים האלה יותר מ-15 שעות, וכל הזמן מתווסף גם עוד חומר. הקורסים עצמם דינמיים, ואני מוסיף להם הרצאות נוספות ככל שאני בעצמי עורך אותם. אז זה כל הזמן גם משתפר ומשתדרג. מי שמעוניין לבדוק, הקישור נמצא בתיאור של הסרטון בו אתם צופים עכשיו. אני מזכיר לעשות סאבסקרייב, לעשות לייק, ואנחנו נשתמע בפעם הבאה.